חדשות ספורט, יום חמישי, 26 בנובמבר. היום בשעה 10 בערב, ביורוליג, שידור בערוץ 10, תארח מלגה הספרדית את מכבי תל אביב. בשבוע שעבר הפסידה ביורוליג מלגה בגרמניה, 73-53 לבמברג הגרמנית. במשחקים נוספים שיהיו מחר בבית בו מכבי תל אביב מתמודדת תארח צ'סקה מוסקבה את ססארי האיטלקית ודרוש הפקה הטורקית תארח את במברג הגרמנית. כדורסל NBA גולדן סטייט שברה בלילה בין שלישי לרביעי את סי פתיחת העונה הטובה ביותר בכל הזמנים אחרי שהשיגה 16 ניצחונות ברצף מתחילת העונה ב-NBA. וזה סי כל הזמנים. בלילה בין שלישי לרביעי ניצחה גולדן סטייט 111-77 את לוס אנג'לס לייקרס. כדורסל ליגה ישראלית. אלעד חסין סיים את תפקידו בתור מאמן הפועל חולון. כדורגל ליגת האלופות. אתמול הבטיחו את עלייתם לשלב הבא בליגת האלופות הקבוצות הבאות. יובנטוס, אתלטיקו מדריד, בנפיקה ליסבון ופריס סן ג'רמן. יובנטוס ניצחה 1-0 את מנצ'סטר סיטי. דוניצק הפסידה אתמול 3-4 לריאל מדריד. מלמו הפסידה 5-0 לפריס סן ג'רמן. מנצ'סטר יונייטד ואיינדהובן סיימו בתיקו 0-0. אתמול הייתה הגרלת סיבוב זין בגביע המדינה בכדורגל. במשחקים מרכזיים שנקבעו, הפועל בני לוד תארח את מכבי אחי נצרת, והפועל אשקלון תארח את מכבי שעריים. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.